ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא, כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ימים לא פשוטים עוברים על העם שלנו. אנחנו נמצאים בימים שהערפל כבד מאוד, החושך. אני מאוד מאוד מקווה ומייחל ומאמין שיגיע אור גדול מאת הקדוש ברוך הוא, שהוא יאיר לנו באורה של גאולה בעזרת השם, ובאורו של המשיח בעזר השם. אני מאמין שבמהרה בימינו. קודם כל, זה ערב ראש חודש שבט, בעזרת השם שנתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישיב את כל החטופים במהרה בימינו, בזכות כל התורה וזיכוי הרבים שהחבר'ה פה עשו, ושהשם יתברך ישלח ברכה והצלחה למזמיני השיעור, ליעקב וליוסף הצדיקים, שבעזרת השם, השם יתברך ישלח להם ברכה, הצלחה, זיווג הגון בעזרת השם, הצלחה בכל מעשי ידיהם במהרה בימינו, ושהשיעור הזה הוא מוקדש לכל עם ישראל ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו ולבניית בית המקדש, אמן ואמן. כמו כן, מי שעשה את ההשלמה של השיעור היום, של הצילום פה היום, הוא ביקש שגם השיעור הזה יהיה מוקדש לעילוי נשמת דוד ביטון בן תמו זיכרון לברכה, מאיר שמיר בן מסעודה, ג'וליאט שמיר בת מסעודה, אברהם דרי בן ענון מרים, ומרים דרי בת ולרי כהן בקרי זיכרון לברכה, רוח השם תניחנו בגן עדן. קהל קדוש, ימים כמו שאמרתי לא פשוטים עוברים על העם שלנו, ומי שיפקח את עיניו ויראה שרוצים לעקור אותנו לצערי הרב, בין מבחוץ לארץ לבין אנשים מתוך הבית שרוצים לבוא וממש לעקור את שורש היהדות. כי איך אומר הרב שלי, שאין פה שמאל וימין במדינה, אין כזה דבר. יש כאלה שאוהבים תורה, יש כאלה שהם שונאים את התורה. יש כאלה שאוהבים את הכיפה ואת הציצית ואת המצוות, ויש כאלה שלא יכולים אפילו לראות את זה. ומי שראה בימים האחרונים בגימנסיה, כמדומני שזה היה בעיר הרצליה, שהיה שם את אותו המנהל, המורה, שיצא אפילו חוצץ נגד הבחור שסך הכל החבדניק המתוק, החסיד, שהניח תפילין ליהודי ורצה סך הכל לבוא ולזכות עוד יהודי באיזה מצווה. היום הם עשו שם באותו מקום, הצוות של הבית ספר, המנהלים, עשו שם מין תעמולה כזאת, שאמרו שזה בסך הכל חוק, שכמו שאסור שיהיה דוכן פרחים, ישבו דוכן תפילין לדוכן פרחים, תראו איזה הזיה. כמו שאסור דוכן פרחים, ואסור כל מיני גזלנים או דברים כאלה, גם אסור דוכן לחת תפילין. מי שמדמה את להבדיל את העבודה של אנשים, שזה דבר של חול, לדבר כזה קדוש, הרי הוא כסיל, שזה כמו שהרב אמר, הרי הוא זקן וכסיל, אי אפשר לבוא ולדמות את זה בכלל. בסך הכל, מה אנחנו עושים? רוצים לזכות את עם ישראל בעוד מצווה, בעוד שיעור, בעוד משהו שיבוא ויגן על העם הזה. מי שיראה את הלייב בעזר השם, בעיר, בקריית ים, אנחנו עושים שם שיעור, במיוחד על הנושא הזה של התורה, וכמה היא מגנה וכמה היא מצילה את כל עם ישראל, ולא רק את האדם בפרט, אלא את כל עם ישראל וגם את כל העולם כולו. אומרת התורה, אומר ספר בראשית רבה, אמר רבי שמעון בן יוחאי, הגר הייתה בת פרעה. מי שלא יודע את זה, הגר, אמא של ישמעאל, הייתה הבת של פרעה. כיוון שראה פרעה מעשים שנעשו לשרה בביתו, כי הוא בא ורצה לקחת לאברהם את שרה, כי שרה זה אחת מארבעת הנשים הכי יפות בעולם, אז ראה פרעה, לא פרעה הזה של היום, של הפרשה של שמות, זה אותו פרעה, אבל זה פרעה בדרך אחרת, זה הפרעה של פעם. כמו שרצה פרעה לעקור, גם פה הוא רצה לעקור את עמנו, הוא רצה לקחת לאברהם את שרה. אמר, אחרי שראה את הניסים שקרו לשרה בביתו, שכל פעם שהוא רצה להתקרב אליה, בא המלאך והיכה אותו, ובסוף עשה לו כזה, איך אומרים, פצצות וחבטות בכל הגוף, ראה שנעשה לשרה כזה, נס כזה גדול, נטל את הבת שלו, ואמר,
מוטב שתהיה ביתי, הבת שלי, שפחה במקום הזה, במקום הזה של, של מי? של אברהם אבינו בבית הזה, שתהיה שם עוזרת, שתהיה עקרת בית, ושלא תהיה מטרוניתה, זאת אומרת, גבירה בבית אחר. אני מעדיף, ככה הוא אמר, אני מעדיף שהבת שלי תהיה בבית של אברהם אבינו, שזה בית של חסד, של תורה, של מעשים, ותהיה שם שפחה, עוזרת, מנקה ומתתה, עושה כביסה, ולא תהיה. למה? אני רוצה שהיא תגדל בבית הזה. אומרת התורה, שני צדדים יש לבנים של אברהם אבינו. הוא הוליד בן שקוראים לו יצחק. יצחק כולו תורה, כולו עולה תמימה, כולו קודש להשם יתברך. והוא הוליד עוד בן שקוראים לו ישמעאל, כולו אכזריות, כולו גועל שאין כדוגמתו, כולו דאש, כולו חמאס, כולו ג'יהאד. אומרת התורה, שלושה אנשים יש בעולם, אברהם, יצחק ויעקב, שהם אבי אבותינו, הם אבות אבותינו, הם שהם אלה שאנחנו כל תפילה מזכירים את הזכות שלהם. אומרת התורה, תדע לך, יש אחד בעולם, אברהם אבינו. הנביא נחמיה אומר בשם הקדוש ברוך הוא, אברהם הוא אבי, אותו אהבתי הכי הרבה מכולם. הוא מביא שתי בנים לעולם, את יצחק ואת ישמעאל. ישמעאל יש לו נגע רע. למה אני אומר לכם את זה? למה עשיתי את ההקדמה הזאת עם הבראשית רבה? החטופים, החטופות, העידו שהיו אנשי ישמעאל, אנשי חמאס, אנשי ג'יהאד, שהתייחסו אליהם יפה. היה אחת שאמרה, הוא לא נגע בי בלי לעטוף את היד שלו במטפחת. הוא לא נגע בי באצבע הקטנה, הוא לא שום דבר. הוא כיבד אותי, החטוף של זה, זה שחטף אותי. הוא הכיל אותי, נתן לי כל יום לאכול, לשתות, היו כמה כאלה שדיברו, אני שמעתי כמה רעיונות. אני אמרתי לעצמי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? זה הרי לא נתפס בדעת. זה כן יכול להיות. כי הם הבנים של אברהם אבינו. אברהם אבינו, אנחנו אומרים בסליחות, רחמנה התקרלן קיימה דאברהם רחימה. אברהם אבינו זה מידת הרחמים. יש בו את מידת הרחמים, אבל יש באגר את מידת האכזריות של מי? של פרעה. של מי? הסבא של ישמעאל. אין לו בעיה לזרוק את התינוקות ליאור. אין לו בעיה לערוף להם את הראש. למה? אכזרי. יש כאלה, ישמעאל, שאתה רואה אותם. איך זה יכול להיות? רחמנים, מכניסי אורחים. איפה הם למדו את זה? מסבא של סבא. מי זה? אברהם אבינו. אומרת התורה, אומר ספר הישר, שאברהם אבינו מרוב רחמנותו הגדולה הלך לישמעאל כל שלושה חודשים. אחרי שהוא סילק אותו מהבית עם הגר, הלך כל שלושה חודשים למדברות, לראות מה קורה, מה עם הבן שלי, איך הוא מרגיש, איך הוא, הכל בסדר. בונה, זה נגד הטבע הדבר הזה. זה לא יכול להיות. למה? אברהם כולו רחמים, כולו קודש קודשים, כולו חסד, כולו חמלה. להבדיל לפי הבדלות, שאתה רואה אנשים שהם ישמעאל, יש להם הכנסת אורחים. מאיפה הם למדו את זה? אני לא בא עכשיו, חד ושלום, לסנגר עליהם. חד ושלום, הם אויבים ואין מה לדבר עליהם. אלא זה תורה ואנחנו צריכים ממנה ללמוד. איך קורה המהלך הזה? איך קרה המהלך הזה עכשיו? שיש אנשים שהם הישמעאלים, גם חסד, גם רחמים וגם אכזרים כפרעה. שאין לו בעיה לזרוק את התינוקות ליאור. אין לו בעיה. אין לו בעיה. איך זה יכול להיות כזה דבר? כותב הגאון מווילנה. שהיה צריך לפי הדין להיות נשמת אברהם אבינו משיח צדקנו. תדע לך, מרוב האהבה שהייתה לקדוש ברוך הוא, למי? לאברהם אבינו, הוא היה צריך להיות מלך המשיח. הנשמה שלו הכוונה. אומר, הוא נולד עם מידות טובות של צדיק לכתחילה. היה לו כבר את מידת החסד. היה לו כבר את העמידה של הרחמים, הכל כבר היה טבוע בו. אז למה נבחר בסוף, כן, דוד המלך, להיות הנשמה של מלך המשיח? למה?
מכיוון שדוד המלך, כך אומר הגאון מווילנה, נולד במזל מאדים והוא אדמוני, מכיוון שהייתה שם מלחמה במידות, דוד המלך נולד להיות במרכאות, חוץ מכבודו, עבריין. דוד המלך נולד עם קריזמטיות של עבריין. להיות עם קריזמטיות של רוצח, של שודד, במזל מאדים, אדמוני. ואומר שזה נשמתו זכתה להיות משיח בזכות עבודת המידות שהייתה בו. למה הבאתי לכם את ההקדמה של ישמעאל, של יצחק? תדעו לכם שבכל אחד מאיתנו, ככה אומר הבראשית רבה, יש לו ממידת האכזריות קצת. בכל אחד מאיתנו יש בו ממידת הרחמים. השאלה אם אתה עובד על עצמך מבחינת עבודת המידות, להנמיך לגמרי את מידת האכזריות ולהגביה את מידת הרחמים. כי אברהם אבינו הוא כולו רחמים. אברהם אבינו מוליד גם את ישמעאל, עם מי עם זיווג לא הכי משהו, עם אגר, שהם אכזריים. השאלה היא מה אתה בוחר להיות. האם אתה בוחר להיות בן אדם שלם, רחמים, לעבוד על המידה הזאת? כי אומר הגאון מווילנה, למה זכה דוד המלך? הרי זה בדיוק הפוך. למה הקדוש ברוך הוא מעריך עבודה קשה על המידות? הקדוש ברוך הוא מעריך עבודה קשה מאוד, מסירות נפש. יש לי שיעור שלם על דוד המלך, על איך הוא נהיה כזה, ואיך הוא נהיה כזה מלך, ואיך הוא נהיה כזה גדול. זה לא השיעור לבוא ולהעריך בו. אבל שתדע לך, יש אנשים שכל העבודה שלהם זה להתעלות על מה שהם. כי זה לא חוכמה עכשיו. נולדת אברהם אבינו. נולדת צדיק. נולדת בבית, אמנם לא הכי טוב, אבל במידות שלך, בנפש שלך, אתה בן אדם, מה זה? רגיון של הדס פרייר לידך. אתה אדיש לעולם ולכולם אתה עוזר. זה לא חוכמה. החוכמה היא להתעלות על הדברים שהקדוש ברוך הוא נטע בך. כי יש אנשים שנולדו במידת הכעס. יש אנשים שנולדו במידת האכזריות. יש אנשים שנולדו במידת הקמצנות. כל אחד ונולד עם המידה שלו. העניין הוא זה לבוא ולהתעלות על זה, לעבוד על עצמך בעבודה האמיתית שלך, עבודת השם, להיות עבד השם אמיתי מול הקדוש ברוך הוא. זה נקרא להיות עבד השם אמיתי. שבן אדם מבין את זה, אולי אחרי עבודה של שנים, שבמקום להתעסק בנגעים של אנשים אחרים, הוא צריך תמיד להתעסק במה? בנגעי עצמו. לא בנגעים של אנשים אחרים. למה? אומר הגאון מווילנה, בן אדם שכל היום יש לו מה להגיד על אנשים אחרים, אומר הגאון מווילנה, זה בן אדם פגום יסודו, כי מישהו עבד השם אמיתי, מעניין אותו רק נגעי עצמו. אם אתה מסתכל על בן אדם אחר וחושב מה לא בסדר איתו, תדע לך, אתה רחוק מאוד מעבודת השם. אתה רחוק שנות אור מעבודת השם. אומר את זה רבי נחמן מברסלב הקדוש, תקשיבו איזה ליקוטי מוהר"ן, איזה ליקוטי מוהר"ן יפה הוא הביא פה. אומר הרב, דרך השם יתברך להביט על הטובות שעושים ישראל, ואף שנמצא בהם גם כן משהו שאינו טוב, אינו מסתכל על זה הקדוש ברוך הוא. כי מסתכל הקדוש ברוך הוא רק על הטוב שבבן אדם. שנאמר לו, הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, ותרועת מלך בו. אתה מסתכל על בן אדם, אתה צריך לראות רק את הטוב שבו, לא את הרע שבו. רק תשתדל עם עצמך לא לראות הרע שבו. כשאתה רואה את הרע שבו, אתה חושב שאת מי אתה צריך לתקן? אותו. אתה צריך לתקן את עצמך. אתה באת לפה לעולם הזה לעבוד על מי? על עצמך. אומר רבנו הקדוש, רבי נחמן, מכל שכן שהאדם אסור לו להביט על חברו לרעה, למצוא בו דווקא מה שאינו טוב, ולחפש ולמצוא בו פגמים בעבודת חברו. רק אדרבה, מחייב להביט רק על הטוב, ולזה טובה גדולה. אל תסתכל על הרע של החבר, תסתכל על הרע של עצמך. אומר רבי אלימלך מליז'נסק, שתי עיניים נתן לנו הקדוש ברוך הוא.
אחת, לראות מעלת חברו, שתיים, השנייה, לראות את הנגעים של עצמך. שתי עיניים אומר. אחד, לראות המעלה של החבר שלך, השני, תראה את נגעי עצמך. זה שני העיניים האלה. כך אומר רבי אלימלך מליז'נסק. היה אחד בתורה שלנו הקדושה, שהרמב״ם קורא לו, האדם המושלם בבריאה. אין בן אדם יותר מושלם ממנו. מי זה? משה רבנו הקדוש. בפרשה הקודמת, בפרשת שמות, מתנהל ויכוח של שבוע בין משה רבנו לקדוש ברוך הוא. משה רבנו לא רוצה להיות המנהיג של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רק אתה יכול להיות. משה רבנו אומר לו, תקשיב, אני לא מתאים. אומר לו, לא, רק אתה מתאים. תראו מה אומר הרמב"ן הקדוש. על הפסוק, תשלח נא ביד תשלח. תשלח, אומר לו, משה רבנו, לשם יתברך, ביד מי שאתה רגיל לשלוח אותו. ומי זה? אהרון. אני לא מתאים. אומר שיש לך שלוחים הרבה, אתה יכול לשלוח עוד אנשים חוץ ממני. אני לא מתאים להיות הגואל של עם ישראל. אומר, שלח נא ביד אדם שמדבר צחות, שהוא מדבר ברור, שיהיה כשר וראוי לשליחות נכבדת כזאת. ואל תשלח, אומר, ואל תשלח בן אדם שהוא גבד פה וגבד לשון, ותהיה עם פיו בדברו עם פרו. איך אני אדבר עם פרו? אני לא יודע לדבר. אני מגמגם. איך אני אדבר מולו? הוא אומר, כי אני אראל שפתיים, כי לא ישמעו כל העמים בדברו אל מלך, וזה גרעון ביניהם. אם עכשיו אתה מביא איזה שליח לדבר עם המלך, הוא יכול לבוא לו ולגמגם לו בפנים, ויכול להגיד לו ככה, זה לא ראוי לשלוח כזה בן אדם. ככה, תראו מה זה גדולה של בן אדם. תסתכלו, תראו מה הוא אומר. אומר, והנכון בעיניי, שלח נא ביד תשלח, כל אשר תשלח במקומי. כי אין אדם בעולם שלא יהיה הגון יותר ממני. הוא אומר, יש אנשים הרבה יותר טובים ממני, אל תשלח אותי. אומר הרמב"ן, למשה בכל הסרבנות הזאת של השבוע של הוויכוחים. זה בא ללמד אותנו על הנבונותו הגדולה, על הענווה שלו, מכל האדם אשר על פני האדמה, שלא היה מוצא את ליבו להתגדל ולדבר לפני מלך, שהתפאר לאמור, השם שלך אני, אני לא יכול להגיד, אומר, תראו מה זה, בענווה ענקית. אומר, אני לא יכול להגיד לפרו, אני לא יכול לדבר איתו בכלל, מרוב הענווה, אני לא יכול בכלל להגיד לו השם של החני, איך ייצאו לי מילים כאלה מהפה? כאילו הוא אומר, חד ושלום חוץ מכבודו, מי אני שהשם ישלח אותי בכלל? אומר הרמב"ן, אתה יודע למה הוא דיבר ככה? בגלל שהוא בן אדם ענוותן, בגלל שהוא בן אדם גדול. תראו לכם, אחד הדברים שמאפיין חסיד אמיתי, עובד השם אמיתי, זה שהוא לא מפריע לאנשים סביבו בעבודת השם שלו. יש אנשים, לא עלינו, אני לא בא לקטרג, אני לא בא לקטלג, אני בא להגיד את מה שהעיניים האלה רואות והאוזניים האלה שומעות. באמצע התפילה, בן אדם יושב ומוחל לך כפיים באמצע התפילה, כדי להתרכז, הוא אומר לך כזה זה, אבל מה עם כל האנשים האחרים שאתה מפריע להם באמצע התפילה? אתה מוחא כפיים בקול וברעש, זה לא חסיד אמיתי. מה שהתכוונו שהכפיים ממתקים את הדינים, זה למחוא כפיים בשקט שאף אחד לא שומע. כי התפילה, כל כולה, אתם יודעים כמה הלכות יש רק ללכות תפילה? זה מה שרבי יוסף קארו עשה והכל הוא ריכז לכוונת הלב של התפילה. ושאתה מוחא כפיים באמצע התפילה, אתה מפריע לכל האנשים. איזה מין חסיד, איזה מין חסיד זה? איזה מין עבודת השם זאתי? עבודת השם זה שבן אדם עובד והוא לא מפריע לאף אחד סביבו. בן אדם שמגיע לעבודת השם אמיתית זה בן אדם שלא מפריע לאנשים סביבם. שום דבר. נגיד לכם איזה משהו שכאב לי מאוד בזמן האחרון. ממש. לפני השביעי באוקטובר למניינם היה אמור להיות בחירות. לרשויות המקומיות, בחירות לרשות העיר, בחירות לזה. נגיד לכם איזה משהו שכאב לי מאוד מאוד לראות. יכול מאוד להיות שהיינו עסוקים בכלל בלהשחיז חרבות לפני המלחמה. אנשים לפני הבחירות הגנו על ראשי מועצות ועל ראשי הערים כאילו זה אבא שלהם.
מי שהיה מדבר על ראש מועצה פלוני הנכנס, או היוצא, או הזה שביניהם, היה ישר חוטף צרורות מאנשים. אנשים לא ראו בעיניים בכלל, ועכשיו הולך להיות עוד פעם בחירות. מלא חס ושלום, היה אז מלא לשון הרע, מלא הכפשות, מלא דברים לא טובים שהיה, מלא, והכל בגלל מה? אתה מעריץ כל כך בן אדם? אמר את זה פעם הרב הראשי של ארגנטינה, שבואנוס איירס, שהם זכו באליפות אז, והוא ראה אותם איך הם רצים ברחובות, הוא בכה. אמר, הלוואי ואני הייתי אוהד את הקדוש ברוך הוא ומעריץ אותו כמו שהם מעריצים את הקבוצה שלהם. הלוואי היית מעריץ את השם יתברך כמו שאתה מעריץ את הזמר פלוני, האדם פלוני, אתה רואה אותו, אתה מתרגש. נכנס לבית כנסת, לבית המדרש, אתה לא מתרגש, זה הבית של השם, יש יותר טוב מזה. אמרנו היום, נקדישך ונעריצך, לקדש את הקדוש ברוך הוא, להעריץ אותו. מה זה לקדש אותו? זה לייחד אותו. אתה אומר לאישה, הרי את מקודשת לי. מה זה מקודשת? מובדלת לי. קידשתי אותך, ייחדתי אותך. את רק בשבילי. אז איך אתה עוד מעריץ אנשים? ואתה קורא לכל מיני זמרים, מלך, מה מלך? איזה מלך? יש רק מלך אחד. זה השם יתברך. ואתה בא לאנשים בטרוניה, למה הם בוחרים בזה, והמפלגה ההיא, והמפלגה הזאת עתיד, וזאת עתיד יותר. בוא נה, תשתוק. מה אתה עושה? אתה גורם לפילוג. אתה גורם לרע. אני לא מדבר על אנשים שהם בלי כיפה. מה דחר שמי? מי דיבר על בן אדם שלא תורה? אני מדבר על בן אדם שיש לו תורה. אני מדבר על בן אדם שיש לו תורה ומצוות, שהוא יודע מה זה השם יתברך. שהוא יודע מה זה המעשים הטובים, שהוא יודע מה זה יכול לגרום אם בן אדם עכשיו מדבר על מישהו לשון הרע. אני מקווה שבמערכה הזאת של הבחירות הזאת, של הרשויות המקומיות ושאר הבחירות, שלא ניכנס בכלל למקומות האלה, של הרוע עוד פעם. אתה רוצה ללכת? תלך, תשים להתראות. בא לך לאיזה מישהו? תלה שלטים שלו. אבל אל תסגוד ותשתחווה לשלטים האלה. שלא נהיה כאלה רבותיי, שלא נהיה כאלה אף פעם. משה רבנו היה ידוע במידה מאוד מאוד גדולה, שהוא היה ענוותן גדול. מה זה ענוותן? סבלן. מישהו שיודע לסבול. מישהו שהוא סבלני. מישהו שיודע לסבול אחרים. מספרים על הרב הקדוש, הרב מנחם שח זצ"ל. הוא היה אחד הגדולים שהיו לנו אי פעם בישראל. התלמידים שלו מספרים שאחרי התפילה בבוקר, הוא עוד לא הספיק להוריד את התפילין מהראש, כבר אנשים מפגיזים אותו ב-30-40 שאלות. באים לו מפה, באים לו מפה, באים לו משם, באים לו מזה. שמעתי את אחד התלמידים שלו, שהוא מדבר, שהוא אומר, הרב יוסף בן פורט, הוא אומר, היו שואלים את הרב שאלות, סליחה שאני אומר את זה, של המאה ארצות. הרב, כתוב במשנה ברורה ככה, לעשות, כן לעשות. הרב, כתוב לעשות את זה ואת זה, לעשות, כן לעשות. הרב, לעשות ככה, בדיוק את מה שכתוב, כן. מה אתה שואל את זה בכלל? וכך הוא מסביר כמה שנים. אותם אנשים, אותם שאלות. איזה סובלנות. איך בן אדם, איזה סבלן הוא. זה מידה ענקית. זה מידה של גדולי דור. שהם יודעים לסבול את העם. את העול של העם, וכמה משה רבנו סבל. הוא תמיד היה אומר את זה לאנשים, שכל מי שעוסק בקירוב, שחלילה לא תעשה את ההפך, שלא תעשה ריחוק, שעכשיו בן אדם נהיה, חוזר בתשובה אפילו, לא צריך בן אדם שעוסק בקירוב, הוא יתקרב בעצמו, הוא ראה את האור, עכשיו הוא רוצה לקרב עוד אנשים ביחד איתו. אומר הרב, תיזהר שאתה לא מרחיק אנשים ביחד, כי כל מה שהגענו לפה, גם היום, השיעור הזה, זה לתקן את הלב שלנו. זה לבוא ולתקן את עבודת המידות שלנו. אני הראשון שחייב לבוא ולתקן את הדברים. ואני אומר לכם שלפעמים הריחוק מגיע מהאנשים הכי קרובים אליך. ואתה אפילו לא יודע את זה.
מגיע מאנשים שאתה אפילו לא חשבת ולא חלמת, ויש להם כוונה טובה. אין להם כוונה רע, יש להם כוונה שגם אתה תזכה לראות את השם יתברך, שגם אתה תזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא ולזכות באור שלו. יצאתי מאיזה שיעור, זה היה באליכין, יצאתי מאיזה שיעור, אז איזה בחור אחד התקשר אליי, אמר לי, הרב, אני כבר שנתיים, אני מתחזק מהשיעורים, ואני שומע, ואיזה יופי, ואיזה כיף. רק יש לי בעיה אחת. אמרתי לו, מה הבעיה, צדיק שלי? אומר לי, אמא שלי. אמרתי לו, אמא שלך בעיה אחת, שלום, מה אתה אומר ככה? לא, הרב, אין לי בעיה עם אמא שלי ספציפית, יש לי בעיה עם מה שהיא עושה. אמרתי לו, אמא, מה קרה, תגיד לי. מה? אומר לי, תקשיב, אמא שלי, אתה יודע, היא חרדית, שתבח שמולד, היא חוזרת בתשובה כבר מעל 20 שנה, שעוד אני הייתי ילד קטן. והיא מהירה לי אשתי. אנחנו הגיעים אליהם הביתה. למה בלי גרביונים? אני אומר לה, אמא, אנחנו מתחזקים. אנחנו אנשים שמתחזקים. אשתי עוד בלי כיסוי ראש, אמא. איפה? חכי, לאט לאט. לא במכה אחת, לא בבום. חכי, אמא, לא. מישהו בלי גרביונים, הולכת לגיהנום, תתה, ראיתי בן ספר, ראיתי פה, ראיתי שם, זה חוקות אנשים. אוי ואבוי. אוי ואבוי לנו, אם ככה נהיה לאנשים, אוי ואבוי להיות מידה כזאת, מידת הדין. אוי ואבוי. מה, היית רוצה שהקלה שלך תהיה בגיהנום? טוב, יש כאלה חמות שכן היו רוצות שהקלה שלהם תהיה בגיהנום. אבל, אני יודע שזה מצחיק, אבל לא. זה לא הייתה כוונה שלי. אבל מה? מה היית שבאמת היא תהיה שמה? רבותיי, מי שרוצה לקרב מישהו אי פעם, אל תאיר לו כלום. תראה לו דוגמה אישית. דוגמה אישית טובה. יש אנשים שחזרו בתשובה, הפכו להורים שלהם את כל הבית. מטבח וכלים. אני לא אומר שזה לא נכון לעשות את זה. אני בעד. מטבח וכלים וירק והבשר ההוא והבשר הזה וזה מחפות וזה, ואני מסכים. וגוש קטיף, רק שלא תהפוך להיות חד ושלום. אל תהפוך להם את החיים. מי שהופך להיות בעל תשובה, הופך להיות שר ההסברה. צריך להסביר כל דבר למה הוא עושה. שאנשים לא ייפגעו סביבך. כמו שהרב שח אומר, שלא תרחיק אנשים. בדרך של התשובה, שלא תרחיק אנשים עם הפה. כבר אני סיפרתי את זה באיזה שיעור אחד, שבחנוכה האחרון, איזה בחור, התקשר אליי. אמר לי, הרב, תקשיב, איזה, אולי תדבר עם אחי, הוא יותר מדי התחזק לנו, הוא תמיד היה ככה, אבל מהשביעי באוקטובר, הוא נהיה יותר חזק. הוא נהיה יותר. הוא אומר, במה נהיה יותר? הוא נהיה יותר חזק. הרב, סליחה שאני שואל אותך, כמה זמן אתה הדלקת נרות בנר הראשון של חנוכה? אמרתי לו, תראה, אתה יודע, ליד הילדים, 10 דקות, רבע שעה, אני נשארתי עוד קצת ליד הנרות, התפללתי וזה, וזהו, להתראות. אומר לי, הרב, אח שלי 40 דקות, עושה הדלקת נרות, ההורים שלי עומדים בקור בחוץ, והוא לשם ייחוד קודשה בראשונתי, אני בא לקיים, ותתתה, בשם כל הפרצופים, בשם כל העולמות, בשם, מה אתה עושה להורים שלך? למה אתה עושה להם את זה? אתה יודע מה זה בן אדם שחזר בתשובה? אבא כך, אתה מדליק את הנר. לא, אני לא דתי, אתה דתי, אין דתי, יש את אבא שלי פה, אבא שלי כל החיים מדליק לי נרות, גם עכשיו הוא ידליק לי. לא, אתה, אין, אבא רק אתה, אם לא, אני לא מדליק. זהו. בשם כל הפרצופים, בשם, תשנה את הפרצוף שלך. אתה מדבר איתי על השם ייחודים. שנתיים, שלוש, אתה חוזר בתשובה. אני מעריך את זה מאוד, כי גם אני כזה. אבל שלא תקלקל לאנשים, מחשבו שהתורה זה הכל זה ריחוק. הפוך, הכל זה קירוב. לחייך, לאהוב. היית בן אדם טוב? יופי, עכשיו תהיה בן אדם יותר טוב. שמת כיפה, שמת ציצית, אשריך, עכשיו תהיה בן אדם הרבה יותר טוב. תהיה בן אדם הרבה יותר חייכן. אל תראה מישהו שהוא מחלל שבת, אמא, שבת היום, איך אתה נוסע? בוא נגע, מתי אתה נוסע? תסתכל עליו, תפלל עליו. תזמין אותו לך לשבת, שיראה מה זה שבת פעם אחת, שתראה מה... תעשה משהו מועיל.
שבת, אסור, זה מוקצה. אתה מוקצה. אתה הבעיה פה. לא הם. עוד יותר גרוע מזה שכותב שער השנאה באורחות צדיקים, בן אדם, ככה הוא כותב, אם ירצה שישנאיך חבריך, תבקרהו תמיד. כל הזמן תעיר לחבר שלך, תראה איך הוא ישנא אותך. למה? בן אדם לא אוהב שמבקרים אותו. אתה לא בסדר בזה, אתה לא ככה, תניח תפילין ככה, למה בשמונה, תניח בשבע, למה פה, אתה לא שומע שבת כמו שצריך, אתה לא זה, אתה לא פה, למה גרביונים, איפה כיסוי ראש שלך, למה חציות הם כאלה קצת, מה אתה עושה? אומרת התורה, ויהי עשיו בן 40 שנה ויקח אישה, את יהודית בת בערי אחיתי, ואת בוסמת בת אילון אחיתי. מיד אחרי זה כתוב, ויהי כי זקן יצחק, ותקן העיניו מראות. עשיו היה זקן, ותקן העיניו מראות. רש"י אומר, מה הקשר ביניהם? בין הפסוק הראשון לפסוק השני. אומר, בעשנן של אלו, שעשיו היה מביא את האנשים שלו ליצחק הביתה, הם היו מקטירות בבית של עשיו, קטורת של עבודת אלילים. בבית של הבן של אברהם אבינו. ומה עשיו? עושה לאבא שלו מוות. ויצחק מה הוא? שותק. לא אומר כלום. אתה יודע למה, איפה הוא ראה את זה? אבא שלו היה כזה. אבא שלו לא היה מהיר לאף אחד. אבא שלו היה אוהב את כולם, מקרב את כולם, מכניס אורחים את כולם, ככה את כולם. ואומר, יצחק שראה שאבא אברהם לא היה מהיר לאנשים בכלל על עבודת השם שלהם. אומר האשכול יוסף, מה גרם לתרח לעשות תשובה? תרח זה אבא של אברהם אבינו. רוח עברה ותערם. הרוח של אברהם אבינו, הרוח התערה שלו, סובבה על תרח ובני עירו. כי אחר כך חזרו בתשובה, תרח וכל בני העיר. שנאמר את הנפש אשר עשו בחרן, זה כל בני העיר חזרו בתשובה, בגלל שאברהם אבינו מה עשה? לא העיר לאף אחד, עשה תשובה אמיתית עם הלב, ממילא הרוח של אברהם אבינו תיארה את כולם. גם את מי? גם את אבא שלו. שנאמר על תרח, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. ואם לא היה עושה תשובה, לא היה כתוב את המשפט הזה. לא היה כתוב את הפסוק הזה. תרח עשה תשובה, למה? כי אברהם אבינו הבן שלו, היה לו רוח תיארה. אברהם אבינו לא מאיר לאף אחד, חסיד של השם אמיתי, גדול שבגדולים, ענק שבענקים. וגם שאתה רוצה לבוא ולהעיר לבן אדם, עשיתי שיעור שלם על זה, מה זה הוכיח תורכת עמיתך, איך מוכיחים היום מישהו, מי ראוי בך להוכיח, מה השלבים שצריך לעשות את זה, הכל הכל לפי התורה ולפי חז"ל, מה לעשות, איך לעשות. לפעמים אני שואל אנשים, לא נורא, אז יושבים לך במקום שלך בבית כנסת. מה קרה? אז ישבו לך פעם אחת במקום. להפך, אתה עכשיו מקיים פה מצוות גמילות חסדים. בא האורח, אתה נותן לשבת במקום שלך, אתה גומל איתו חסד. להעיר, להתפוצץ, תתתה, מה אתה עושה? מה אתה קע? תקום מפה בבקשה, זה המקום שלי, זה אני קניתי את זה, זה בכסף. עכשיו, אני לא ממציא לכם פה משהו. זה דברים שראיתי מול העיניים שלי. אנשים יותר לא חזרו לבית כנסת. אנשים יותר עשו פס על הבית כנסת. ומי הרחיק אותם מהשם? אנחנו. אתה רואה מישהו שיושב במקום שלך? תקשיבו טוב, הייתי, התפללתי באיזה בית כנסת. חצי שנה, בחור ש... אם אני לא טועה, הוא קבר את אבא שלו, אם אני לא טועה. בחור הגיע חדש לבית כנסת. היה יושב במקום... של מישהו שליד הרב. מישהו שיושב ליד הרב. והוא כל הזמן חשב על זה שהמקום הזה פנוי. חצי שנה עד שהוא עבר דירה, אם אני לא טועה, הבחור הזה נתן לו לשבת במקום, הוא בכלל לא יודע שזה המקום שלו. אף פעם לא אמרו לו, קום,
זה חג, תביא להו לשבת, ההוא שבכלל על כיסא פלסטיק. בחגים, הבחור שהכיסא שלו יושב על כיסא פלסטיק. זה חסיד אמיתי של השם. זה אחד שלא מהיר לאף אחד. זה אחד שאומר, השם נתן לי, אני אתן למישהו אחר. כי כל מה שאני בעולם הזה, אני לא בשבילי, אני בשבילו. זה עבד השם אמיתי. זה חסיד של השם אמיתי. אז מה אם בן אדם משב לך? אז מה? אז מה? איפה מידת ההכנעה שלה? איפה מידת ההכנעה שלנו? איפה זה? שאלות ששואלים בבית דין של מעלה. האם המלכת את חברך עליך? האם עשית את החבר שעומד מולך מלך? עליך? שום תשים עליך מלך? האם גרמת לזה שעומד מולך להבין שהוא יותר טוב ממך? שהוא יותר חכם ממך? שהוא יותר אהוב ממך? כמו שאומר הרמב"ן הקדוש באיגרת שלו, שאתה אני והוא עשיר, שהוא יותר חכם ממך, שהוא יותר גדול ממך, ובזה קונים מידת ענווה, שהיא מידה גדולה יותר מכל המידות הטובות. כמה בן אדם צריך לעבוד על עצמו? זה עבודה של שנים, בגלל זה אנחנו עושים שיעור התורה. קודם כל לחזק את עצמי, ככה אמר אחד הענקיים הכי גדולים שהיו בישראל, הרב ניסים מגן זצ"ל, היה אומר ש... היו באים ואומר, היו באים ושואלים אותי, הרב, מה אתה אומר על הרב ההוא? הוא צדיק. איך אני יכול לדבר עליו? הוא צדיק ממני. מה הרב, ומה אתה אומר על הרב הזה? הוא קדוש. מה אני יכול להגיד עליו? הוא ענק שבענקיים. תמיד לראות את הבן אדם שעומד מולך כאילו יותר גדול ממך. בזה קונים איזה מידה? מידת ענווה. סליחה שאני אומר את זה. לפעמים, גם בקרבנו, באנשים שאני לפחות, אני מתיימר להיות בן תורה. לפעמים, בכולל, אתה שומע, אין תוספות כזה. אין הלכה כזאת. אין דבר כזה. אברך, אומר למישהו אחר. אין כזה דבר. ואתה בא ואתה מראה לו שיש תוספות כזה. אתה מראה לו שכתובה ההלכה הזאת. באמת? זה? איפה עבודת המידות? אתה יודע מי יכול להגיד אין תוספות כזה? הרב עובדיה. הרב עובדיה, שהוא מעיד על עצמו שהוא עבר 200 פעמים על התוספות בשס, אז הוא יכול להגיד אין תוספות כזה. ואתה יכול. אבל אנחנו? אתה יכול להגיד שאין דבר כזה? אין כזה דבר. להמליך את חבר שלך בלימוד, להראות לו שהוא יותר טוב ממך, להמליך אותו. דוד המלך היה כזה. והייתי, איך אומר? והייתי בוש ונחלם ממפיבושת רבי. פיבושת, היה מחלים את פניו בהלכה. דוד המלך שהלכה כמותו בכל מקום. איפה שהוא נמצא, הלכה כמותו. הוא שואל, תגיד לי, העד הזה, הוא... מה אתה אומר? הוא טהור? הוא טמא? תסתכל עליו רגע. מפיבושת, אתה לא יודע דוד המלך שהוא טהור או טמא? בטח שהוא יודע. רק מה הוא צריך? להמליך מישהו אחר. זה העבודה של רבותינו. ככה היו גדולי ישראל. אף פעם לא היית מרגיש, היית מרגיש על ידם תארת השם. ככה מעידים כל התלמידים שלהם. ענווה ענקית. אתה לא מרגיש שהוא מעליך בכלל. הפוך, הוא מדבר איתך בגובה העיניים. והאיש משה ענב. זה ענב. עין זה 70, 70 פנים של התורה הוא ידע. הוא היה מדבר עם בן אדם בגובה העיניים שלו. נון, נון זה 50 שערי בינה. הוא ידע את כל התורה מכל הכיוונים. ובב זה 6 סדרי משנה. הוא ידע את כל התורה, הוא ידע הכל. אבל הוא אף פעם לא נתן לך להרגיש שהוא מעליך. ככה אנחנו צריכים להיות. זה כל השיעור הזה, זה הבאתי את זה מהאבן שלמה, מהגאון מווילנה, שהוא היה חסיד אמיתי, אמיתי אמיתי, הוא היה גאון אמיתי. והוא אומר על עצמו שהוא היה אחד הגדולים ואחד הענקיים שיש. והוא אומר על עצמו, הוא אומר את זה. שתבינו, הוא אומר את זה על עצמו. שהוא יום אחד הלך לאחד הגדולים, החוזה מלובלין. אמר לו הרב,
אני רוצה שתהיה לידי כל היום, אני רוצה שאתה תלווה אותי. אמר לו לגאון מווילנה, הוא אומר לו, הרב, אני אלווה אותך? אמר לו, כן, שתהיה לידי. הוא אומר לו, אתה יודע למה? אומר לו, למה? אמר לו, שתגיד לי במה אני לא בסדר. אמר לו, אתה, אני יכול להגיד לך במשהו שאתה לא בסדר? הרב, אני יכול להגיד לרב משהו שהוא לא בסדר? אמר לו, כן, אתה תגיד לי במה אני לא בסדר, וגם אני אשלם לך כסף על זה. שאתה לא תוכל לעשות לי שטיקים, שזה יהיה אמיתי. שתגיד לי במה אני לא בסדר. איפה אני צריך להשתנות? במה אני צריך להשתנות? אבן שלמה כותב, כל עבודת השם תלוי בתיקון המידות, ואם לאו, למה לא חיים? ככה הוא פותח את הספר. כל עבודת השם תלוי במידות, ואם לאו, למה לא חיים? אל תתרגש מאנשים שיש להם ידיעות בתורה. יודע את כל רש"י בעל פה של החומש, יודע גמרות, דפים, זוהר, קבלה. אל תתרגש מאנשים כאלה. תתרגש מעבודת המידות שיש לבן אדם. אם ראית בן אדם שיש לו מידות טובות, מידת ענווה, שהוא בן אדם ערכי, תתרגש ממנו. כי הקדוש ברוך הוא מתרגש ממנו. תתרגש מבן אדם שיש לו מידות טובות, שאתה רואה את הביישנות שבו, שאתה רואה את הענווה ואת הצניעות שבו. הוא אומר לך, כתוב ככה וככה ופה ושם, וכתוב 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 וכאן ודב בזה וזה וזה. אתה ראית אותו פעם איך הוא מתנהג עם אשתו והילדים? אתה ראית אותו פעם איך הוא מדבר עם החברותה שלו? אתה ראית אותו פעם איך הוא מתנהג עם אנשים ברחוב? אולי עם התלמידים שלו? תראה איך הוא מתנהג. כשרצו חזל לבדוק את הבן אדם, היו אומרים לו, דבר. כי המוצב פיו של האדם, המוצב פי שלו, אנחנו יודעים כבר מה הוא. ככה אמרו חזל. תראה איך הוא מתנהג, תראה איך הוא מדבר. האם כל רגע הוא רוצה שישמעו אותו? האם כל רגע הוא רוצה, זה אנשים גאוותנים, כל דבר אצלהם זה אני ואני ואני. ואני עשיתי ואני קניתי, וזה היאור, ואני עשיתי אותו, ואני, אני כמו פרעה. זה אותו דבר. תהיה בן אדם שאנשים אוהבים להיות איתו. אתה יודע איזה בן אדם זה? ענוותן. כיף לשבת איתו. הוא נכנס, כולם שמחים. הוא יוצא, כולם עצובים. בן אדם גפתן, שהוא נכנס, כולם עצובים. שהוא יוצא, כולם שמחים. תהיה כזה. לפני כמה זמן היינו בכותל, לפני כמה שנים, היה שם איזה יהודי אחד, קוקו עם רסטות. הכיפה לא התלבשה לו על הראש, מרוב שהוא... אז בא אליו איזה חסיד אחד, חבד, זוכר זה היה. אמר לו, אתה רוצה אולי להניח תפילין? אמר לו, כן, למה לא? בא, הניח תפילין, שם ככה, עם הרסטות, הכל התלבש לו. אז הוא מתמימות, הוציא את הטלפון לקרוא שמה ישראל. אז עבר שם איזה יהודי אחד, אמר לו, זה שיקצה, זה מוקצה, זה אוי ואיזמיר, אוי זמירוס, אוי, אוי, אוי. צריך להגיד תודה אם ההוא עם הרסטות עוד פעם הניח תפילין עוד פעם אחת בחיים בגללך. אוי, כמה זה אסור להרחיק אנשים מהתורה, אוי ואיזמיר, זה ואיזמיר. אוי, כמה זה אסור להראות לבן אדם פנים שלא, שאסור להראות אותם. אתה כזה קנאי של השם, אל תהיה קנאי של השם. תהיה קנאי בעבודת השם שלך, תעזור אותך מאחרים. תן לאנשים אחרים ללמוד לבד. או שאתה רוצה באמת לשנות אותם, ממני יראו וכן יעשו. לצערנו אני אומר את זה. רוצים ללמד את הילדים שלנו בבית ספר, צועקים בכנסת ובכל מקום לימודי ליבה. לימודי ליבה. לימודים שהם הלב. שזה צריך להיות הלב של הבן אדם. לימודי ליבה, מתמטיקה, לשון, גיאוגרפיה, כל ה...
לא אומר שבן אדם לא צריך ללמוד את זה. הוא צריך ללמוד את זה, אבל שזה לא יהיה הליבה, שזה יהיה החול. שהליבה זה יהיה הלב האמיתי, האמיתי של התורה. שזה יהיה לא לבוא ושתהיה תלמיד מצטיין. כי הסינים אפילו לא עומדים גמרא. הסינים. יש להם תרגום לגמרא. אתם מבינים מה אני אומר לכם? וילד יהודי בישראל לא יכולים להכניס לו לימודים של תורה לבית ספר שלו. למה? כי זה הדתה. זה אסור. זה בתכלית האיסור. אני התחננתי פה לאחד אני לא רוצה להגיד את השם שלו, מראשי המועצות פה בעיר, ודיברתי איתו, ואמרתי לו, אני מבקש ממך, בוא נעשה פעולות. בוא נכניס לבתי ספר פה, קצת ואהבת לך כמוך, קצת אהבת חינם, קצת כיבוד הורים, שיעור פעם בשבוע, לא כל יום, פעם בשבוע, שעה. תכניס את זה בתור שיעור שלך, נעשה להם את זה בתחבולות, תעשה לך מלחמה, משהו. אמר לי, לא, רבנו, זה הדתה, יעשו לי בלגן. אמר לי, זה יכול להיות לי כפייה דתית, רוצים שנהיה תותחים באלגברה, בפיזיקה, שנהיה תותחים בהרבה דברים אחרים, ונהיה תותחים בלשון, אבל ללמד את הילדים שלנו שעם הלשון הזאת אסור לדבר לשון הרע, ואסור לגנוב מחבר שלך, אפילו לא מחק, אפילו לא עיפרון, וכל שכן לא לגנוב לו את האייפון, ואת האופניים החשמליות, ולא, ושאסור עם הלשון הזאת לעשות הרבה דברים שאתה חושב שאסור לעשות אותם. העיקר רוצים שלמד אותם שיעור לשון, שיעור עברית. אפילו אצל הסובייטים, הרוסים, יש שיעור בשבוע שנקרא שיעור תרבות. שיעור של דרך ארץ. פעם בשבוע יש להם את השיעור הזה. אוי לנו, שאנחנו צריכים להיות אור לגויים. שהתורה שלנו צריכה להעיר על הגויים והם מעירים לנו. השם ירחם. אתם יודעים מה זה הראשי תיבות ליבה? זה לא סתם בה. זה מקום המדינה יש את הדבר הזה שנקרא ליבה. זה ראשי תיבות ללמד יהדות בבית הספר החילוניים. זה ליבה. הפכו פשוט את זה. את הליבה הפכו את זה ללימודי חול. אבל זה ללמד יהדות. כי אפילו בן גוריון אמר שזו מדינה יהודית וצריך לפעול לפי ערכי הדת והיהדות. אבל רוצים לעקור לנו את זה. אנסו את הילדים שלנו ללמוד את תורת הרצל ימח שמו ולהקתו. שבמקום שיהיה תמונות של הרמב״ם והרב עובדיה בבתי ספר ותמונות של גדולי ישראל, שמים תמונות שלהם, של זה שהתחתן עם נוצריה, זה שהבן שלו קוראים לו הנס, שאין לו בכלל המשכיות, שהוא חזה את המדינה, שמים את התמונה שלו בכנסת, כל נשים תמונה של איזה גדול ישראל שכולם יראו, ושמים תמונות, נשים תמונות של הבבא סאלי להבדיל מהם, בנתמל הטהור. שהילדים יראו והיו עיניך רואות את מוריך, מה הם רואים? הם רואים את התמי הזה שרצה לנצר את כולם ביום ראשון ממי שיקרא את היומן שלו. מי שיקרא את היומן של הרצל, מה הוא רצה לעשות במדינת היהודים? לאן הוא רצה לקחת אותנו? לאן הוא רצה להוביל את העם הזה? הוא לא יאמין שיש כזה דבר, שהיה כזה דבר. לפני כמה חודשים עשיתי דרשה בבית אבלים. זה היה פה גם בראשון לציון. ואמרתי שמה שלשמחתי לא התממשה התוכנית של הממשלה הקודמת. ממשלת שמאל, ימין, שמאל. אתם יודעים שאומרים בצבא, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. מתחילים בשמאל ומסיימים בשמאל. כי מה ששולט פה זה השמאל. לפני כמה חודשים הייתי פה בבית אבלים.
ודיברתי שם על כל הנושא של של הנוער, ואמרתי שלשמחתי, התוכנית של הממשלה הקודמת, ממשלת השמאל, לא תצא לפועל. כי מחליפים את הממשלה, וכל מערכת החינוך, כל מה שהם תכננו, זה ירד לטמיון. מה הם תכננו? שילדים בגיל 9 ילמדו חינוך מיני. אני ועצמי, במה אסור לגעת, בבתי ספר, רבותיי. מישהי שמה, ביטלה אותי, ככה עם היד. עשתה, אוי, שטויות, אתה מדבר, מול הפנים שלי. אמרתי לה, גברת, בואי אני אראה לך. סוף השיעור, אחי הביא לי את הטלפון, הראיתי לה את הכתבה של וויינט, תסתכלי. עשתה לי, די, כבר תפסיק. עשתה לי ככה עם היד, אמרתי לה, אתה מדבר שטויות. גם שהוכחתי לה את הכתבה הזאת, היא גם גיננה אותי בכל מיני בוז ודברים כאלה. בעשירי לראשון, 2024 למניינם, מתי זה היה? אתמול. כתבה ממגזין מגדלור ניוז של אור עקיבא. שערה בחטיבת הביניים. תיאורים מיניים בוטים על לוח הכיתה ותלמידות שמתארות כי התבקשו לכסות את עיניהם כשמולם נמצא בן שנוגע בהם עד שביקשו לעצור. עשו לילדים בגיל 13 בכיתה ז' סדנה לחינוך מיני. שמעתם? תורה הם לא רוצים. תורה שמגנה, תורה שמלמדת להיות בן אדם, הם לא רוצים. אבל הסדנה מתוכנית גפן, מכספי הציבור, אין בעיה. זה מותר. אם לתלמידה אומרת, הבת שלי חזרה סוערת, סובלת מבחילות, בוכה ולא רגועה. הנהלת הבית ספר, מדובר בסדנה חיצונית, נקיים שיח עם התלמידים שנכחו במפגש. עוד נמסר, מדובר במקרה חמור מאוד, נמסר, ממשרד החינוך. ששר החינוך הורה על עצירת כל תוכניות גפן, ונערך בירור ותחקיר מעמיק ברמת המחוז והמטה, איך הגיעו לדרכים כאלה ולשיח כזה אסור. מראים בכיתה על הלוח, מה הבנים רוצים, מה הבנות רוצות. אתם מבינים לאיזה אידיוטה הם רוצים לקחת את הילדים שלנו? אתם יודעים למה הם באים ככה על הילדים? כי הילדים זה הממשיכים של העם הזה. שהוא חיבר את ההמנון, להיות עם חופשי בארצנו, אנחנו יודעים בדיוק למה הוא התכוון של להיות חופשי. להיות חופשי מתורה ומצוות. זה הגמרא אומרת. כיוון שבן אדם נפטר מן העולם, נעשה חופשי מן המצוות. אין, אתה כבר לא מחויב לעשות יותר מצוות, נגמר. אבל הם רוצים לקחת את הילדים שלנו לתוהו ובוהו. אני מזועזעת, וכמוני הורים נוספים, ובעיקר התלמידות, הבנות שלנו. כך סיפרה אמא למגדלור ניוז, משכבת, אמא לשכבה, אמא לילדה משכבה בכיתה ז' בחטיבת הביניים. זאת לאחר שהתלמידות והתלמידים השתתפו בסדנת חינוך מיני. בתמונה שצולמה במהלך הסדנה נכתב על הלוח מה בנות רוצות, מה בנים רוצים. ותחתיהם נכתב גם מה הבנים רוצים. הם באו הילדים וכתבו מה הבנות רוצות, מה הבנים רוצים. אם לתלמידה אומרת, הבת שלי חזרה סוערת מאוד, מבולבלת, בוכה בלי הפסקה. וההורים האחרים מזועזעים, שאלה אמא אחת, מה עשיתם בזה? עוררתם להם את הסקרנות? הרי שאתה מראה לילד כאלה דברים, אתה לוקח לו את התמימות. הוא כבר לא תמים יותר, הוא נהיה ערמומי. לקחת מהילד את הכל, לקחת מהילד את מה שהילד באמת צריך. ומה הוא צריך? שלא ייקחו לו את התמימות. כי זה מה שילד, ילד הוא בסך הכל ילד תמים. בגיל מבוגר הוא ידע את זה לבד, מה אתה מחנך אותו לזה? והיא אומרת, גרמתם לילדים להסתכל על בני המין השני כאובייקט, ולעודד תלמידים לצפות בסרטים לא צנועים. זה לא חינוך. ללמד תלמידים איך לעשות כך וכך. סליחה, היא אומרת, זה לא חינוך. להגיד זה בסדר גמור לעשות כך וכך בגיל כזה. לבקש מהם לעבור למעשי
וילדה מכסה את העיניים בבית ספר, וילד אחר חס ושלום נוגע בה. אתם מבינים לאיזה סדום והמורה הם לוקחים את הילדים שלנו? זה לא יגיע לערוץ 12, 13, 14. זה יגיע רק לשיעורי תורה שאנשים פה מזמינים, שידברו על זה הרבנים והדרשנים. לא לשלוח את הילדים למקומות האלה. כי אחרי שנעשה תחקיר ותחקיר, כבר הנזק נעשה. כבר נהיה בלגן כבר מזה. תחקיר של השביעי באוקטובר, כבר הלכו 1,400 אנשים. כבר הלכו מעל 500 חיילים. מה יעזור תחקיר? לכתחילה לא עושים את זה. לכתחילה לא שולחים את הילד לשם. שולחים את הבנים לבנים ואת הבנות לבנות. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. זה בצד אחד, זה בצד השני. ותיקח מרים את כל הנשים, מלמד שהיא לקחה אותם הצידה. ויצאו עם, עם התופים, עם המחולות, בנים לבד, נשים לבד, גברים לבד, נשים לבד. לשמור על הקדושה. הם רוצים לחלל את הילדים שלנו, אנחנו לא מבינים את זה. אנשים לא קולטים את זה. לא, מה יהיה איתו, מה זה, הוא יגדל, לא יהיה לו עבודה. מי זן ומפרנס לכל? מי ששם לך אוכל בפה, גם שם לילד שלך אוכל בפה. איך אתה עושה דבר כזה? שולח אותו? שולח את הבת שלך למקום כזה? תראו מה אמאות פה כותבות. זה לא משרד החינוך, זה משרד הכפירה. לשלוח את הילדים שלנו, התמימים שלנו למקומות כאלה? איפה נשמע דבר כזה? ילד חייב לקבל הגנה ותמיכה מההורים שלו. כי הילד הזה הוא חסר אונים מול הסביבה. העולם מאוד רע בחוץ. העולם מאוד אכזר. ואם ההורים שלו לא יגנו עליו, מי יגן עליו? ואם ההורים שלו לא ישמרו אותו מכל החושך שלו בחוץ, מי ישמור אותו? הילד מצפה לזה. הילד מייחל לזה. האויבים הכי פחות צפויים. זה האנשים שלו בחוץ. תרחיק את הילד שלך מהחושך הזה. תרחיק את הילד שלך מהמקום הזה. תיקח אותו למקומות טובים. הרב, מאיפה יודע שזה יצליח? עשית השתדלות לפחות. אבל לא להרים קשיים על הילד. הורים צריכים להיות לילדים שלהם שמש ומגן. להגן עליהם בפני הפורענות. להגן עליהם בפני ה... שדים ורוחות שיש בחוץ, ויש בחוץ. היום גבר שהוא בלי תורה והוא גדל מלהיות נער כזה, הוא מחפש רק אובייקטים. הוא מחפש רק דברים של השם ירחם. אבל ילד שהוא גודל בדרך של תורה, הוא יודע בדיוק מה הוא מחפש. אישה טובה, אישה תמימה, אישה תאורה, כי זה מה שלימדו אותו. כי זה מה שהראו לו כל השנים, כי זה מה שהראו לו כל החיים, כי זה מה שלימדו אותו תמיד. לחפש מישהי שתאיר לך את הבית, לא שתחשיך לך אותו עם אינסטגרם וטיק טוקים. מישהי שתאיר לך את הבית בהורה, שאתה תיכנס הביתה יש ריח של אוכל טוב. תיכנס הביתה תראה אישה צנועה, אשת חיל, מי ימצא. זה מה שמלמדים בתורה. אתה לומד היום בבית ספר חולני חילוני אנטיגונה, סיפורים של רומאו ויוליה, ספרות. קודם למד את, את, את הילדים, איך אבותינו, איך הם חיפשו את הנשים שלהם, באיזה השתוקקות, באיזה צניעות, באיזה ענווה, באיזה יראת שמיים, או לגעת באף אישה אחרת, איזה דבר מתוק ויפה זה. שהגבר נוגע באישה אחת כל החיים, והאישה נוגעת בגבר אחד כל החיים. הרב, תפסיק להיות חשוך. אני רוצה שהבת שלי תהנה, תבלה, תטעם, תטוס. ואחרי זה המוח שלה טס להשם ירחם. למה לא להגן על הילדה?
בפני המוצצי דם בחוץ, מחפשים בשר. למה לא, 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 למה לא להגן עליה? למה לשלוח אותה ישר לזה? למה? לשנות לילדים את המציאות. כל השיעור הזה, זה שיעור של לתקן את הלב, אבל לא לשכוח שלך יש המשכיות גם. לשים את הילדים שלך במקומות שבאמת לומדים שם ליבה אמיתית, שזה תיקון הלב והמידות. לא ליבה שאתה חושב שזה ליבה. לשים את הילדים שלך במקומות אמיתיים וטובים, כי זה ההמשך. זה דור ההמשך. זה מה שהולך להיות פה בהמשך. תראו באיזה מצב אנחנו נמצאים. אויבים מכל מקום. תובעים אותנו באג על פשעי מלחמה. הם הפושעים בעצמם. זייפנים, צבועים, אנטישמים. לא ראו מה עשו לנו. ועוד קוראים לנו שאנחנו פושעים. אנחנו הצבא הכי מוסרי בעולם. העם היהודי זה העם הכי מוסרי בעולם. שתראו מה זה שואה שעברנו. והיו אנשים ש 40-50 יהודים, נאצי אחד שומר עליהם, במקום שיקראו אותו, ישברו אותו. לא, יהודי יש לו מצפון. אפילו שהוא הולך כמו צון לטבח, אבל ליהודי יש מצפון. ליהודי כואב לו לעשות ליהודי אחר, זה משהו אחר. ואם לא כואב לך שאתה עושה רע ליהודי אחר, אתה איבדת את היהדות שלך. אתה איבדת את המצפון שלך. אתה איבדת את זה. אתה עברת כל צלם אנוש. יהודי שלא כואב לו על איזה יהודי אחר, והוא לא בוכה שכואב ליהודי אחר, אז מה זה יהדות אם זה לא רחמים? אמרתי לכם, אברהם אבינו, אנחנו מתפעלים להשם, תן לנו בזכות אברהם רחימה, התקרלן בזכות אברהם רחימה, שהוא אב הרחמים. זה השיר שלנו, קהל קדוש, זה. מידת הרחמים של הבן אדם, כמה זה חשוב לתקן את הלב שלנו, לא לתקן את הלב של מי שעומד מולנו, לתקן את מי שעומד מולנו, הלוואי ותצליח. אבל אם לא תיקנת את עצמך, איך אתה רוצה לתקן מאיזה מישהו אחר? נותן מוסר לאנשים אחרים. אמר את זה המשגיח של ראש ישיבת המשגיח של המשגיח של ישיבת פונוביץ' אמר את זה. הוא אמר, אני לא יכול לתת לאנשים אחרים בחיים מוסר. אף פעם לא. רוב השיעורים שלו, 90% מהשיעורים שלו, היו שיעורים על אמונה. עכשיו, למי הוא נותן שיעורים על אמונה? לאנשים שהם, אתה יודע, הם חסידים, הם דתיים מבית, הם חרדים. כולם צריכים להתחזק באמונה, אבל מוסר, הוא אומר, בחיים לא נתתי להם. כי אני בעצמי צריך להתחזק במוסר. ומי אומר את זה? המשגיח הרוחני של פונוביץ'. אתם יודעים איזה אנשים גדולים היו? כל התורה מונחת להם בכיס. וככל שבן אדם יותר עולה, הוא מבין שהוא צריך הרבה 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 יותר להתחזק. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. אני רואה שהרב כבר ישראל אורי, תרף הוא מגיע. אני מבקש מכם שלא תלכו ושלא תקומו. שישארו גם לשיעור שלו, שזה חשוב מאוד. ואני מודה לשני האחים הקדושים, יעקב ויוסף הצדיקים, שהזמינו אותנו לפה. שהשם יתברך ייתן להם ברכה והצלחה בכל אשר ילכו תמיד. שאבא שבשמיים יהיה איתם ויזכה אותם לזיווגים הגונים בעזרת השם. ויזכה אותם השם יתברך בהצלחה וכל מעשי ידיהם. ושהשם יתברך אף פעם לא ישכח אותם, את מי שמזכה את הרבים ודואג שגם עם ישראל יראה את השיעור הזה בכל, בעזר השם, בכל הארץ והעולם. שהשיעור הזה הוא יופץ לרבים ולא רק לקהל שיש פה. זה אנשים שאוהבים תורה, אוהבים מצוות, ושבעזר השם הקדוש ברוך הוא יברך אותם ברכת אלף המגן. והשם יתברך יגן עליהם מכל פורענות, מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. ותודה רבה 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 לכם על ההזמנה, אני מודה לכם על זה באופן אישי מאוד מאוד. אני מאוד נהניתי מהשיעור הזה. אני בעצמי, קודם כל, הראשון, התחזקתי ממנו, שאני חושב שבן אדם שמעביר שיעור תורה, הוא בעצמו צריך להתחזק מהשיעור שלו, ואם הוא לא התחזק, אז כנראה שגם האנשים הוא לא התחזקו כל כך. ואני מודה למי שעשה את ההשלמה של השיעור הזה,
של הצילום, שגם השיעור הזה יהיה מוקדש לעילוי נשמתם של דוד ביטון בן תמו, מאיר שמיר בן מסעודה, ג'וליאט שמיר בת מסעודה, אברהם דרי בן אינון מרים, ומרים דרי בת ולרי כהן בקרי, זכרונה לברכה. שהקדוש ברוך ישלח להם ברכה והצלחה. מי שירצה להזמין שיעור תורה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם, אני מודה לכם על זה מאוד. שהקדוש ברוך הוא יגן על כל חיילינו, במהרה בימינו, וייתן להם ברכה והצלחה בכל אשר ילכו, והקדוש ברוך הוא יגן עליהם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, שהשם ידבח ישיב את כל החטופים, במהרה בימינו, הביתה בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכור ישראל, לפיכך, ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.